ו30 אופיר במיטה עוד נוחרת, מתאמן הוא בשחייה עם קרישים ורכיבה על חד אופן, בשדות הוא רץ מרחקים יותר מהיר מהרכבת, חצי שנה שהוא שותה רק שייקים, שום דבר לא יכניע את רן, כי הוא אחד כזה שלא פוחד מקשיים, וגם לא ל4 שעות שינה בלילה, הוא כבר חיפש בגוגל אתגרים חדשים, הוא תשוש אבל נחוש, הכל גשגוש בשביל רנצ'י. תמרים עם צ'יה לביג סטופר הוא מכתיב לו זמנים, רן הולך ומשתפר עם הזמן, כי הוא אחד כזה שלא פוחד מקשיים, וגם לא ב4 שעות שינה בלילה, הוא חוזר מכאן ברגל כשכולנו טסים, הוא תשוש אבל נחוש, הכל גשגוש בשביל רנצ'י. ישרמן, היית נחמד, ורן עכשיו יחזור לישון בשקט, המשפחה וגם החברים גאים בך ובטוחים שאתה אחד כזה שלא פוחד מקשיים, שתמשיך לכבוש עוד יעדים בדרך, אוהבים אותך אבל אנחנו גם מבקשים שתנוח קצת כדי שלא